שמחה, כל חתן וכל כלה. אני יוצאת. ביי. לא, בבקשה, אל תעזבי אותי לבד. את יודעת שיש לך עדת נטישה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו כאן בשידור חי, ועכשיו אנחנו רוצות שתפתחו קצת את הראש. תחשבו מחוץ לקופסה, חתונה במקום מיוחד, אטרקציות, ולאו דווקא בגן אירועים. או בספארי שהיה לנו גם את זה. נאמר שלום לצביקה קראוס, מנכ"ל פארק מיני ישראל, ושלום לליטל ברנשטיין שהתחתנה בפארק. שלום וברכה. בוקר טוב לשניכם. שלום. איך זה עובד חתונה במיני ישראל? זה המקום בנוי, ערוך? קודם כל הבנוי וערוך ומוכן לחתונות, לאירועים פרטיים. מי שמחפש קונספט צעיר, משהו מיוחד, עם קריצה נחמד, זה המקום. רעיונות בלי סוף. קודם כל מקבלים שם תפאורה של כל ארץ ישראל בחתונה בלי להשקיע שקל אחד. שזה נפלא. שזה נפלא. 2, רעיונות מכאן עד סוף העולם. לעשות את הקליפ של החתונה בין המודלים. למשל, קבלת הפנים, אפשר לערוך את דוכני האוכל. חומוס בירושלים, בעכו, פיתות, בתל אביב תנחשו. סושי, יפה. וגם ריקודים. כאילו, זה דוכנים כאלה. אפשר, כן. דוכנים בכל מקום בארץ. איזה יופי. טוב, עד כאן זה נראה כמו חתונה רגילה. זה חתונה רגילה, עם אופי מיוחד, עם קונספט מיוחד, עם תבלין מיוחד. ויש מגבלה על כמות האנשים שיכולה להגיע למקום? עד 600 איש, חתונות עד 600 איש, יש חתונות אינטימיות עד 250, יש גג גדול. השקענו, שיפצנו, ואנחנו משיקים עכשיו קונספט ייחודי. ליטל, איך זה להתחתן במיני ישראל? איך הגעת בכלל? המחשבה להתחתן במיני ישראל. כן, זה היה באמת מחשבה מקורית. בעלי הוא מפיק פרסומות, הוא צילם שם פרסומת, וכשהחלטנו להתחתן אז נורא רצינו למצוא משהו שהוא קצת אחר, שונה, וכשהתחלנו ללכת לגני אירועים ראינו שהכל הוא בסופו של דבר חוזר על עצמו, התפאורה קצת משתנה, ופעם זה צמחים מיוחדים, ופעם זה עיצוב מיוחד, ופתאום הוא בא עם הברקה, מיני ישראל, באנו לראות את המקום, התאהבנו בקטע, הבנו שבמאמץ ממש מזערי אנחנו יוצרים פה קונספט שהוא שונה לגמרי. איך האורחים הגיבו? האורחים, בוא נתחיל מאיך אמא שלי הגיבה. אמא שלי אמרה, טוב, ברור, את תמיד עושה דברים קצת אחרת. ושבוע לפני החתונה היא אמרה לי, ליטל, תקשיבי, אני מקווה שאת יודעת מה את עושה, כי כולם בהיי על החתונה הזאת מדברים, מה זה, מיני ישראל, מתחתנים שם, ממתי מתחתנים, באו בהתלהבות. כבר בהתחלה האורחים בעצם קיבלו מפה בכניסה, כל קבלת הפנים הייתה בין המודלים, כמו שצביקה אמר, דוכני אוכל מפוזרים, מעורב ירושלמי בירושלים, וסושי בתל אביב, וחומוס בעכו, חופה בכותל, ובאמת במאמץ לא גדול הצלחנו לייצר משהו שדיברו עליו הרבה אחרי, המקום הוא קסום, התפאורה קיימת, המודלים נדלקים, מקום באמת אחר ולא שגרתי. אני חושבת שהקטע הכי מדהים בחתונה הזאת זה מה שכאילו לדבר עליה אחרי. את יכולה להגיד, הקבלת פנים הייתה בתל אביב, הייתה לי חופה באילת, הוא שבר את הכוס על דימונה, והחתונה נגמרה בזה שהצהלה רקדה גנגנם סטייל בבהיים, והחתן הקיא על קריית שמונה. את מפספסת. תחשבי על אלה שכאילו שותים בחתונות והם כבר שיכורים סוף החתונה, ופתאום מסתכלים, מה זה, הכותל? וכאילו, כן. חזק. מעולה. תודה רבה. תודה לליטל ותודה לצביקה. אנחנו עוברים למבזק, שלום לדוריה.